בימים אלה, לפני 69 שנה, הסתיימה מלחמת העצמאות. לאחר שבעשרה במרס 1949 השתלטו כוחות צהל על מפרץ אילת והאש חדלה. המחיר היה כבד, למעלה מ-6,000 לוחמים, לוחמות ואזרחים נהרגו מתוך אוכלוסייה יהודית של כ-650,000. במילים אחרות, קרוב לאחוז מן האוכלוסייה. ואולם, יחס הכוחות בין צהל המנצח לבין צבאות ערב היה אז ונותר עד היום הטוב ביותר בתולדות ישראל לטובתנו. שנה לפני כן, מכל מקום, קצת למעלה מחודשיים לפני סיום המנדט הבריטי והכרזה על מדינת ישראל, היה המצב בחזיתות רע מאוד. יש שיאמרו קרוב לנואש. החודש הגרוע ביותר בתקופה הקשה ההיא היה חודש מרס 1948, שלו מבקשת מחלקת התעודה להקדיש משדר מיוחד. קראנו לו לפיכך מרס השחור. זוהי כותרת המשדר. מביאים אותו לשידור יגאל בוטון וחדוה אלמוג, ואימם בהפקה ליהי לאופר, ונתב השידור אמיר שמואלי. אני יצחק נוי. נצא לדרך, היא לא תהיה קלה. ליבנו כבר אטום, 30 בנבי סמואל, 17 על הקסטל, שיירת נבי דניאל, הג'ינג'י מוישה מיכאל, מנחם צביקה ושמואל, ומוטי גד ובצלאל, אך אנו עוד נקום. דוקטור מרדכי נאור, בוקר טוב לך. בוקר טוב. דוקטור נאור הוא מיודענו, חוקר תולדות ארץ ישראל ומדינת ישראל, ולשעבר מפקד גלי צהל, אבל זה בעברך הרחוק. השאלה, שאלת רקע, מדוע מרס השחור? כי צריך ללכת אחורנית 4 חודשים עד ל-29 בנובמבר, למחרת פורצת בעצם המלחמה, וכאשר אנחנו מסתכלים על התקופה הזאת ממרחק, בעצם גם אז, המצב הלך והתדרדר. זאת אומרת, מצד אחד היה היישוב היהודי הקטן, כבר הזכרת את היקפו, 600-650 אלף. מצד שני, ערבי ארץ ישראל בערך אוכלוסייה כפולה, כל מדינות ערב תומכות בהן, והתקפות שהיו עדיין בשלטון הבריטי על היישוב היהודי הלכו והחמירו, ובמרץ, במרס, הם הגיעו לסיאן, כאשר הנושא העיקרי שלהם הם השיירות שפרצו ליישובים מנותקים ומחותרים, ובראש ובראשונה ירושלים. השיירות האלה התחילו להיבלם, ובמרץ, בחודש מרס, 3 שיירות גדולות, איך היו אומרים אז בימים ההם, נדפקו. לא הגיעו גם ליעדן בכלל. או השיירה אולי היותר ידועה, נבי דניאל, היא כל כך הסתבכה בדרכה חזרה, שהיה חשש לגורלם של 200 איש. במילים אחרות, העסק התחיל, ככה זה נראה, זה לא לעבוד. כן. עמוס חורב, האלוף עמוס חורב, בוקר טוב לך, שבת שלום. בוקר. האלוף חורב בשנים 1954-1962 היה קצין חימוש ראשי של צה"ל. בשנים 1973-1982 היה נשיא הטכניון, ואחר כך כיהן כיושב ראש רשות פיתוח אמצעי לחימה. בתקופה שבה אנו דנים כעת, היה עמוס חורב מפקד פלוגה ח' של הגדוד השישי של הפלמ"ח, אחר כך סגן מפקד הגדוד, ועם פרוץ הקרבות פיקד על שיירת חולדה. מה קרה שם? אתה בלב המעשים כבר במרס. מדוע השיירות לא עוברות? כדאי אולי להזכיר שבאותה עת היינו עדיין מנדט בריטי. פלסטינה ארץ ישראל. כן. אם נוטים לשכוח את העובדה שהאזור הזה, איך נקרא לה, כמו שאמרתי, פלסטינה, הייתה מנדט בריטי,
עד 14 למאי 1948. חצות לילה, כן. כן, שכחנו את זה כאילו. נושא השיירות הוא דבר שאי אפשר להתייחס רק לחודש מרץ 48. כדאי להתחיל בנובמבר 47. זה תהליך שנמשך בצורה דרגתית והלך וגדל מפני שהוא היה צריך לספק את כל האמצעים והדברים שהיו קשורים לחיים בירושלים ובגוש עציון ובקיבוץ יחיעם. המלחמה על הדרכים, זאת הייתה מלחמה שהתפתחה בצורה דרגתית, הלא באותה תקופה גם הבריטים חיפשו את הנשק שהיה ברשותנו ולא סייעו, להפך, והערבים עצמם התחזקו לאט לאט, למדו יותר טוב איך תוקפים שיירות, ואנחנו לא יכולנו לענות לנושא של הגנה על שיירות כפי שהיינו עושים לולא חיפושי הנשק והמחסום בנשק וכולי. הכל התפתח. התחלנו בדצמבר עם 500 משאיות, ואני לא מדבר על מספר השיירות, ועלינו ל-800 משאיות, והתחלנו לרדת. למעשה בפברואר כבר הגענו ל-1200 משאיות. לפברואר 48. 48. ולמרץ התחלנו לרדת והיינו ב-500 משאיות. והמצב נעשה יותר ויותר קשה. המשאיות האלה העבירו לא רק תחמושת, הם העבירו מזון לירושלים, 100,000 יהודים יש שם. תחמושת לא הייתה, העבירו מזון ונפעים אחרים. כמה תחמושת הייתה, כמה נשק היה. והשיירה הראשונה בשבוע האחרון של חודש מרץ הייתה שיירת נבי דניאל, קוראים לה נבי דניאל בגלל אותו חורבה שאנשי השיירה בחזרתם מגוש עציון לירושלים. נתקעו שם למערב הגדול והיה מה שהיה. השיירה, עד כמה שאני זוכר, את המשוריינים שנשארו וכדומה. גם את הנשק וגם את המשוריינים. כן, זה מוסיף דוקטור נאור. כן. הדבר, השיירה השנייה, שיירה נוראית, שיירה שיצאה ליחיעם, יצאה מן העריה, נתקעה במערב והיה קרב נוראי, נפלו כ-48 איש, לא הגיע ליעדה. והשיירה השלישית, השיירה שאני הייתי מפקדה. ואני חשבתי לחרוג מהדרך שבה הפעלנו והגענו לשיירות. אז אנחנו מיד, אלוף חורב, אנחנו מיד נגיע לשיירה שעליה אתה פיקדת, היא שיירת חולדה. אבל אני רוצה בשלב זה, ברשותך, לעבור למומחה הבא שלנו, הבא והאחרון, במשדר, והוא יואב רגב. יואב רגב, שלום לך. בוקר טוב, שבת שלום. שבת שלום. יואב רגב, איש ידיעת הארץ, דור ההמשך של הפלמ"ח, וכתב ספרים רבים בנושאים האלה. מספריו, פלמ"ח לפקודת תמיד אנחנו, פלמ"חיות על המשמר, בחורות בפלמ"ח, לנו קוראים המשעול והרוח, פלמ"ח סייריו ומסעותיו. אולי אתה רוצה כאן לתת לנו תמונה בכמה משפטים יותר מלאה של כישלונות אותו מרס השחור, יואב רגב? בחודש הזה, במרס השחור, שורה של כישלונות צורבים רדפו זה את זה. והיישוב העברי ספג מכות אנושות מאוד לאורך כל החודש. ולא מדובר רק על שלוש השיירות שכבר מוטקה ועמוס הזכירו, אלא למעשה יש חמש, או היו חמש שיירות שעוד לא הצליחו להגיע ליעדיהן, או שלא הצליחו לחזור לנמל הבית. ההתחלה היא עם שיירת ארתור ב-18 במרס, 11 הרוגים. ב-24 במרס שיירת עטרות, 14 הרוגים.
ואחר כך שלוש השערות שכבר הוזכרו על פי הסדר, נבי דניאל, יחיאם וחולדה. אבל זה לא רק משבר השערות בחודש הזה, אלא הייתה עוד שרשרת של אירועים קשים שפקדו את היישוב. אני אזכיר למשל את נפילת השבעה באותו מערב ענק ממערב לבית קשת הישנה ב-16 במרס, וכעבור ימים אחדים ב-19 בחודש, נפילת שבעה מבני העמק במחצבה למרגלות הגלבוע עם מחצבת נוריס. כשמחברים את האירועים האלה, נפילת השבעה, חמש השיירות, התמונה הכללית שמצטיירת בסופה של החודש הזה, מלבד המכות שהיישוב העברי חטף או ספג, היא שבעצם הן הנגב, הן גוש עציון, הן ירושלים, הן מערב הגליל, היו מנורתקים, אולי לא באופן הרמטי, אבל הרבה מעבר לבאופן חלקי. והתמונה הזאת היא תמונה קשה, שבעצם הייתי רוצה לצבוע אותה באיזשהו צבע שחור משחור, הייתי אומר שבסוף החודש, מוטקה ועמוס כבר הזכירו, משוריני נבי דניאל, אלה שליוו את השערה, הוצגו לרעבה בחוצות בית לחם. זאת אומרת, הם ניתנו במתנה, הם נמסרו מהבריטים לערבים. התהליך נוצר על בסיס התיווך הבריטי, כן. שלא בדיוק, איך נאמר, נראה בעליל, כפי שנדמה היה לאנשי השערה שהוא כך ייראה בסופו של דבר. וזאת הייתה מכה גדולה מאוד לתחבורה העברית. בהמשך למספרים שעמוס כבר הזכיר, לדבר על שיירת נבי דניאל, 51 נסיעות, 14 משוריינים, כולל אלה שיפתחו את הכביש מאזור רמת רחל נאמר, והם בעצם נופלים לידי, נקרא לזה אויב, כשהמשוריינים האלה והמסעיות האלה פעלו, עבדו נאמר, על קו ירושלים תל אביב, וגויסו למאמץ הזה כדי ליצור קשר עם גוש ציון. אגב, זאת השיירה היבשתית האחרונה שהגיעה אל הגוש, 27 במרס, והגוש ינותק טוטל למעט בדרך האוויר עד נפילתו ב-14 במאי. אז אם אנחנו מחברים את נפילות השבעה והשבעה בבית קשת ובגלבוע, ואת חמש השיירות האלה של ארטוב, אתרות, נבי דניאל, יחיאם וחולדה, התמונה היא מסובכת מאוד, קשה ביותר, ועוד לא הזכרנו את 16 המכוניות או המסעיות שעלו באש על כביש ירושלים תל אביב ב-24 בחודש. אני בכוונה מזכיר את התאריכים האלה כאירוע רדף אירוע, יום רדף יום, אבל כדאי לומר שגם פה ושם היו הצלחות שהן פרי נטילת היוזמה או מדיניות הגמול. כן, אנחנו נגיע לזה, אבל בשלב זה אני אשאר איתנו על הקו, יואב אוקיי. רגב, אנחנו נרצה עוד לשמוע ממך, ולפני שנעבור לאלוף חורב, אני רוצה לשאול אותך שאלה, דוקטור מרדכי נאור. הלו, מזכיר המדינה של ארצות הברית, של הנשיא טרומן, הוא ג'ורג' מרשל. ג'ורג' מרשל היה, נקרא לזה, בהגה העברית, הרמטכ"ל של צבא ארצות הברית במלחמת העולם השנייה. אפילו רמטכ"ל על. 12.5 מיליון חיילים. האיש יודע לקרוא מפות. והוא אומר לטרומן, אני מתנגד שנצביע בעד תוכנית החלוקה בכ"ט בנובמבר, מפני שהם לא יחזיקו מעמד, ההגנה לא תחזיק מעמד, ואז הם יבואו ויתחילו לשחוט את יהודי ארץ ישראל, ויהודי ארצות הברית יצרכו, תציל אותם, ואני לא רוצה לשלוח חיילים אמריקנים, 2.5 אחרי סיום המלחמה, להציל מישהו. מה, אין בזה שום דבר אנטישמי. והנה מתחילים הקרבות, כמו ששמענו, וזה הולך ממדחי אל דחי. אז איך זה משפיע על מדיניות החוץ האמריקנית? לפני שאני אומר לך, אני מדבר על זה, אני רוצה עוד להזכיר, בין כל הצרות שנפלו עלינו, היה ב-11 במרס פיצוץ בענייני המוסדות הלאומיים בירושלים על ידי מחבל, בעצם הוא היה מתחזה, מדברים על אמריקה, הוא היה נהג הקונסוליה האמריקאית, היה לו כניסה חופשית למקום, הכניס מכונית תופת למתחם הסגור הזה. אבל הוא היה סוכן ישראלי. הוא עבד גם עם הישראלים, עם ההגנה, ולכן, כולם, כן. ולכן סמכו עליו, והוא שם את האוטו, וחמק, לא יודעים, נעלם, ונותר אחד, עשה שם מעשה שהציל רבים, למרות שלא מספיק, הוא דחף את האוטו כי הוא לא נראה לו בסדר במקום שהוא עמד מול הפתח הראשי,
לקצת, אני יודע, 20 מטר לאזור קרן היסוד, ושם התפוצצה המכונית, פגע בכל האגף של קרן היסוד, אבל לא באגף המרכזי. היו שם, נדמה לי, 12 הרוגים, עשרות פצועים, אבל בעיקר העיק, וזה מחזיר אותנו למרשל, הסמל, סמל השלטון היהודי בירושלים, פוצץ. במילים אחרות, היהודים לא עומדים בהבטחתם, אפילו לעצמם, אני מדבר עכשיו בעיניים אמריקאיות, שהם יצליחו להעביר את הסחורה, זאת אומרת להקים את המדינה, עם הסיום המנדט הבריטי. תראו איך זה נראה. ומרשל יכול היה רק להגיד, בוודאי לנשיא, אמרתי לך. ולאור זה, הנשיא, שאומנם לא שינה את דעתו, הרי אס טרומן, כן, לא שינה את דעתו, ואפילו, וכאן אנחנו מגיעים לשיא האירוניה, ב-18 במרס, יום חמישי, הנשיא קיבל את חיים ויצמן, שבא אליו בבקשה, אפילו בתחינה, שאמריקה לא תשנה את עמדתה, והוא הבטיח לו, איך אומרים, אני איתכם. זה גם כאן הסיפור הידוע, שאת הפגישה שהנשיא לא רצה לקיים. עם אדי ג'קובסון וכל היתר. אדי ג'קובסון, השותף שלו לחנות לפני 25 שנה. כן, הסיפור ידוע. כן, ובכל אופן הוא הבטיח לו, וזה היה ביום חמישי, וביום שישי בערב עלה נציג ארצות הברית מועצת הביטחון, וורן אוסטין, הסנאטור וורן אוסטין, ואמר במילים פשוטות, העסק הזה בפלסטיין לא עובד, וצריכים לשנות את המדיניות, ואנחנו מציעים מדיניות במקום חלוקה והקמת מדינה יהודית, הוא לא אמר את המילים האלה. זה יהיה trusteeship, מה שהם קראו. נאמנות. משטר נאמנות. טוב, בוא נעצור לא, כאן. בכל אופן, אמריקה הסתלקה, או לפחות הסתלקה באותו... הנקודה ברורה, הנקודה כן. הובנה. בוא נמתין רגע, כי אני רוצה עכשיו לעבור לאלוף עמוס חורב. אתה היית מפקד שיירת חולדה. היא הסתבכה כהוגן שם. אתה רוצה להגיב על הדברים האלה עד עכשיו, אלוף חורב? למעשה הסתבכנו בשלושת השיירות של השבוע האחרון של מרץ. אני חושב שהדבר המאפיין את אותה תקופה של מספר חודשים זה מלחמה על הדרכים. אנחנו לא יכולנו ללחם באופן חופשי כפי שהיינו צריכים מבחינה צבאית ברורה כדי להבטיח את ירושלים שנמצאה במצור. וגוש עציון ויחיעם וכדומה. כבר סיפרו פה על מספר השיירות שעבדו פרט לשלושת השיירות הגדולות האלה. אבל היה ברור ששיטת השיירות האלה כבר גמרה את תפקידה. אני הייתי מפקד שיירת הספקה לירושלים. שיירה שמנתה כ-34 מסעיות, והדרך הייתה די פשוטה. אתה מביא את השיירה ליישוב הכי קרוב לאזור ירושלים, קיבוץ חולדה. עובר דרך רחובות, אוסף את 34 השיירות האלה. המסעיות עצמם חלקן, הקבינה הייתה משוריינת. בנוסף לכך הייתי צריך לשיירה הזאת לצרף עוד פלוגה בפיקודו של עוזי נרקיס, שהייתה צריכה להיות תוספת תגבורת לירושלים עצמה, מפני שכתוצאה מנה בדניאל נפגעו גם כוחות שהיו שייכים לירושלים. והייתי צריך לתכנן את השיירה עצמה, והחלטתי שאני אסתה מהדרך הרגילה, מפני שכשאתה נכנס לשער הגיא וצולפים לאור היום והורגים בך בשיירה עצמה, רק להזכיר שבשיירות שעברו את שער הגיא נפלו סך הכל כ-81 חללים. והחלטתי שאני הפעם אספה מהשיטה הרגילה ואבצע את מעבר השיירה בלילה, בחושך. בחושך לא צולפים. וגם להילחם בלילה, אני לא חשבתי שזאת היא מומחיות של ערבים, היא יותר מומחיות שלנו. והשיטה הייתה פשוטה. עם חשיכה הובלתי את הפלוגה של עוזי נרקיס ברכב שהיה לנו משוריין לשער הגיא, והוא תפס את הרכסים הצפוניים של שער הגיא כדי שיוכל להגן עלינו. חזרתי לחולדה עצמה כדי להוביל את שיירת המסעיות
דרך שער הגיא, בלילה לירושלים, ואז קיבלתי פקודה שאני לא אצא עם השיירה עם המסעיות, ואקבל תוספת של שתי פלוגות נוספות שיעלו כתגבורת לירושלים. בינתיים ירד גשם, הדרך בין חולדה לכביש עצמו, שהיה כביש אספלט דרך ודי סבר ללטרון, הייתה דרך עפר, בוצית, הגשם הרטיב את הכל. ולקראת, ואני ביקשתי לא לשנות את התוכנית, אבל פקודה היא פקודה. לקראת 10-11 בבוקר התחלנו לרכז את השיירות ולהתחיל לצאת. אי אפשר היה לצאת. התחלקנו על הכביש עצמו, על דרך האפר. המשוריינים היו על הכביש, והתחיל קרב שנמשך שעות. שתי הפלוגות השתתפו בקרב עצמו. כל האזור היה שחור בערבים, החל מוודי סבר שבאו מיפו, מכל הסביבה כולה. אנחנו מדברים על קרב שנמשך. והתחלנו לסגת. לירושלים ברור שאי אפשר להגיע. והשיירה התחילה לסגת, לא כל השיירה כבר. אף מסעיתת לא יצאה. הקרב הזה זה היה קרב נורא. המשוריין האחרון, בדרכו חזרה לחולדה, בדרך הבוצית, בתוכו כ-19-20, מפקד השיירה היה סטודנט עילוי שם יורם טרבס מאוניברסיטה בירושלים, איש הרזרבה שלנו. ואני עם המשוריין שנשארתי במקום בקשר עם השיירה הזאת עצמה, עם יורם טרבס. והוא מטלפן אליי, מדבר בקשר, ואומר לי, עמוס, אני מוקף ערבים. אני לא יכול לזוז עם המכונית עם הבוץ. כל הפצועים אצלי. ואנחנו נהגנו באותה תקופה, אחד הדברים שחששנו ממנו זה ליפול חיים. מפני שההתעללות בגופות, כל הדרך שבה, זה היה דבר נורא, קשה לעלות על הדעת. והיה חומר נפץ במשוריון עצמו, שנועד לפוצץ את המשוריון כשחלו כל הקיצים. והוא אומר לי, עמוס, אני מפוצץ. והוא פוצץ את המשוריין על האנשים שהיו בתוכו. דבר נורא. הנסיגה התחילה להתבצד, למעשה בוצעה כבר, ואז מגיע קצין בריטי לחולדה, לבקש לדבר עם המפקד. הוא מדבר איתי, אני יצאתי אליו, והוא שואל אותי אם אני מוכן לנסוע איתו לראות את המשוריין המפוצץ. אמרתי לו, בטח, נסעתי בטנדר עם עוד חבר נהג, הגענו לאזור, רק להזכיר לכם, ליד חולדה היה כפר שהיה חולדה ערבית, גם הוא כמה מאות מטרים מהמקום. הגענו למקום של המפוצץ, של המשוריין המפוצץ. תארו לעצמכם, כולו מפוצץ, הגביעות מפוזרות, 100 מטר מאיתנו כולנו מוקפים בערבים, ואני מדבר איתו באנגלית של הגימנסיה, ואומר לי בערך כך, אתם לא מבינים שהעסק עבוד? תקראו לנו חזרה, הוא אומר לי. אז אני אומר לו, תשמע, העסק קשה, אבל לא עבוד. הוא שהיה לבד עם הסקאוט קאר שלו, והיחידה שלו הייתה על הכביש עצמו, קם ונסע, ואני נוסע תחת אש, יחד עם הנהג, הגענו חזרה לחולדה. רגע, אני רוצה להבין משהו, אלוף חורב. כשהוא אומר לך, הקצין הבריטי, אתה לא רואה שהכל עבוד, אתם עוד תקראו לנו חזרה, הכוונה היא, אתם תקראו לממשלת בריטניה לבוא חזרה לארץ ישראל, לנהל כאן את העניינים, לזה הוא מתכוון? אני לא יודע למה הוא מתכוון, זה מה שהוא אמר. אינני יודע מה הוא... אבל יצחק, זה הפירוש. זה הפירוש, אני מבין. בוא תמשיך, אלוף חורב, בוא תמשיך את הסיפור. וכעד בערב, לאחר שאספנו את הגביעות בלילה, נסעתי עם יוסף לטרנקין, שהוא בא עם פלוגה של הגדוד הרביעי,
למטה הכללי נקרא של ההגנה בתל אביב. הצגנו מפניהם את העניין. כך אי אפשר להוביל שיירות. כך אי אפשר להוביל שיירות. ואז נפלה החלטה לבצע את מבצע נחשון. תוכנית ד' מה שנקרא. לא, תוכנית ד' זה כיף יותר גדול. לגבי דידי, זה היה... במסגרת הזאת, כן. ולמבצע נחשון הזה זה הגזו לפני נשק שלקחו מהיישובים עצמם, מפני שלא היה מספיק. אבל קרה עוד דבר. הגיע חלק מהנשק הצ'כי, הסובייטי. פעם ראשונה שקיבלנו רובים, והיה רובה לכל חייל. ומקלעים שקראו להם מגלד MG34, והיו מחולות קריאה בזאת בכמות מצומצמת. כל אלה כאשר עדיין, עדיין זה מנדט בריטי. אז כאן מתעוררת שאלה, אני רוצה לעבור אליך, ברשותך יישאר איתנו אלוף חורב, אני רוצה לחזור אליך לרגע דוקטור נאור. הבריטים טענו לימים ששנאו אותנו היהודים ושנאו אותנו הערבים, וזה אומר שכנראה עשינו כמה דברים נכונים. הנה, אנחנו שומעים מאלוף חורב שמגיע נשק, הנורה. עוד לפני זה בבית דרס נוחת מטוס עם 8 טון חומר נפץ, רובים. וכל זה בתקופת המנדט הבריטי. יש להם רדאר, יש להם חיל אוויר, יש להם הכל. והם נותנים לנו לעבור. לא, הם לא שמו לב. בשני המקרים שהזכרת, גם במטוס וגם באונייה שעמוס חורב הסביר אותה, האונייה נורה, הרימו על הבריטים. תראה, צריך גם להבין, הבריטים כבר בשלבי התקפלות. הם, מה שאמרת עליהם זה נכון לגמרי. הם להגנתם תמיד אמרו, היהודים שונאים אותנו, הערבים שונאים אותנו, כנראה שאנחנו בסדר. אבל לפחות אז ביישוב היהודי הייתה תחושה קשה מאוד של בגידה אפילו מצד הבריטים. עכשיו צריך גם להזכיר שכיוון שהבריטים פרקו את הכל באופן מהיר, את כל הממשל שלהם פה, ביישוב היהודי זה הובן כתוב ובואו מכוון, אם כן. אתה רוצה אדמה חרוכה. זאת אומרת, הם הורסים פה את הכל, כי איך אומרים, אנחנו נסתלק, תהרגו את עצמכם, היהודים, הערבים. זה לא היה בדיוק ככה, אבל אני רוצה להזכיר לך שכל צבא נסוג, וגם לנו יש איזה חלקים בעניין הזה, בוודאי. פועל הכי הרבה למען עצמו, ולא אכפת לו משום דבר אחר. בכל אופן, מה שקרה זה באותו חודש שחור היו גם ניצנים של אור, ובאמת הגיעו בסוף החודש ובתחילת אפריל משלוחים עצומים, עצומים, אין מילה אחרת להגיד, של נשק מצ'כוסלובקיה. תן לי מספרים, מה זה עצומים? מה זה עצומים? מדובר באלפי רובים, במאות מקלעים, במיליוני כדורים, שקודם זה היה רק חלום בכלל. הזכיר כבר עמוס חורב, את הנושא הזה, רובה לכל חייל. קודם היה הרובה בשיטת המיטה החמה. אתה יוצא לקרב, אתה חוזר, אתה נותן את הרובה שלך למישהו אחר שיוצא בקרב בלילה. וזה היה כאן, הייתי אומר, זה המפנה של המלחמה, וכמו שלפעמים קורה, אחרי החודש השחור, בחודש אחר, אבל צריך להזכיר, שכתוצאה ממה שקרה בחודש הזה, בשלוש השיירות ובשיירות הנוספות, ועמוס כבר הזכיר את העניין שהם הגיעו למטכ"ל ואמרו שאי אפשר יותר, זה גם הייתה התחושה במטכ"ל, ואז ממש באותו יום של שיירת חולדה, בלילה, התכנס אצל בן גוריון המטכ"ל, והוחלט לשנות את השיטה. ההרגשה הייתה כבר שהאנגלים כבר לא התערבו, כי זה כבר לא כל כך מעניין אותם, ולמעשה זאת יוזמת נחשון. אז בוא נעצור כאן בנקודה הזאת, ואני רוצה לקפוץ אליך, יואב רגב. אתה עדיין איתנו. בוודאי. כן. אנחנו ערב יישום תוכנית ד'. קודם כל, אתה רוצה להגיב על הדברים שהחברים כאן אמרו עד עכשיו? רציתי רק להוסיף קודם לכן. תוסיף. סך הכל היו גם כמה הצלחות, אמנם לא בקנה מידה ענק במהלך מרס, על כולם... האפיל, נאמר, הבלימה או החיסול, מי שרוצה, של שיירת הנשק הערבית בקריית מוצקין ב-17 במרס על ידי 10 אנשי פלמ"ח מהכשרת רמת יוחנן, סיפור שעומד בפני עצמו,
ונדמה לי שחשוב לומר שגם במקומות מסוימים הומשך בלקיחת ובנטילת היוזמה, והנה למשל יחידות של הגדוד הראשון של הפלמ"ח שחנו בעמק בית שאן או בעמק ישראל פשטו על כפרים בשולי הגלבוע למשל, או אפילו פוצצו גשר על כביש טובס ג'נין בפעולה שהיא פעולת עומק, פעולה שמטרידה בעומק. כלומר, מה שבעצם הוחלט הוא להעביר את הלחימה מכביש אפולה בית שאן במונחים של היום כדי להסיר את האיום מעל יישובי העמק אל לב שטחו של האויב בצפון השומרון. אז רגע, אני רוצה משהו להבין, יואב רגע. הזכרת מקודם את המערב שהניחו כוחותינו לשיירה ערבית בקריית מוצקין. נכון. מה היה הכיוון שלה? מה הייתה המטרה של השיירה? זאת שיירה שנועדה לספק ציוד נשק תחמושת לערביי חיפה. הייתה אינפורמציה מודיעינית לגביה. סיפור ארוך, הוצב מערב במבואות קריית מוצקין של 10 אנשי פלמ"ח כאמור. השיירה הזאת חוסלה בקרב אמיץ מאוד של אנשי הכשרת עמת יוחנן. השיירה לחיפה לא הגיעה. היא חוסלה בלי להיכנס לפרטים. במהלך הקרב על השיירה, עם השיירה, מצא את מותו מוחמד חנייתי, מי שהיה מפקדה הערבי של חיפה. וזה היה האות לקץ חיפה בשלב שיבוא בחודש הבא באפריל. או במילים אחרות, רוח הקרב הערבית במרחב חיפה התפוררה על רקע נפילתה של השיירה. זאת הייתה הצלחה בלתי רגילה. אמנם נועם פסמליק ועמנואל לנדאו מצאו את מותם או נהרגו ב... אירוע הזה, אבל חיפה ספגה מכה קשה מאוד עם בלימת השיירה הזאת. וזאת דוגמה אחת מתוך כמה דוגמאות של הצלחות, נאמר קרביות, במהלך חודש מרס. אז בוא נעצור כאן, אני רוצה לחזור אליך, האלוף עמוס חורב. הגעתם למטכ"ל, אתה ויוסף לטבנקין, ומבצע נחשון יוצא לדרך. במה הוא שונה גם באווירה ממה שקרה לפני כן, עמוס חורב? הוא שונה מהותית. למעשה עשינו מה שהם צריכים לעשות בהתחלה לולא הבריטים. הכוונה היא כיבוש אותם הכפרים בדרך המובילה, אני מדבר על ירושלים. כן. הדרך המובילה לירושלים. וכך אתה מבטיח את השיירה עצמה. עם להזכיר הקרב על הקסטל. שהיה קרב לא פשוט, מפני שאנחנו כבשנו אותו. אני הייתי מפקד הסיירה הראשונה של מבצע נחשון לירושלים. והגעתי לירושלים ממבצע, אומנם ירו בדרך, אני לא רוצה להיכנס כרגע לפרטים על קולוניה ומקומות אחרים, והבאתי את השיירה לירושלים. מי שקיבל אותי בצורה חגיגית, זה היה שלטיאל. הוא ימד במדים וקיבל אותי, ואנחנו כולנו... הוא היה מפקד הצבאי של ירושלים, דוד שאלתיאל. אנחנו נסענו על ג'נטים שנפגעו, גלגלים שנפגעו בדרך, לא משנה, הגענו לירושלים. ובינתיים, הקסטל שנכבשה, נכבשה שנית, כדי להוציא, להחזיר להם את גופו של עבדול קאדר אל-חוסייני. זה סיפור שהוא מעניין בפני עצמו. והיה קרב שני על הקסטל. והשיירה הזאת שאני עליתי לירושלים לא יכלה לחזור. כן. הקסטל נכבש שנית, ובזה נגמר העניין. על הקרב על הקסטל נפלו יחד אנשי פלמ"ח ואנשי ציוני. חטיבת ציוני, כן. זה היה קרב דמים נוראי. פוצצנו את הקסטל, את הקרב, את הכפר עצמו. השארנו רק את הבית למעלה לדיראון עולם. והיו שיירות. עכשיו, הדרך נפתחה לירושלים מבצע נחשון היה ביום, ברביעי לחודש, ופתחנו את הדרך לירושלים. שלוש שיירות, גדולות, גדולות מאוד. שיירה של 250 מסעיות ו-130 מסעיות, ובזה נגמר ב-20 לחודש, 20 לאפריל, מצור שלם על ירושלים. אבל אני חייב לשאול אותך שאלה, עמוס חורב. המצור הזה התקיים עד דרבומה.
כן. סך הכל התוצאה של מבצע נחשון אפשרה קרוב ל-16 ימים של נסיעה חופשית לירושלים. אבל אנחנו מדברים כאן, עמוס חורב, על אלפי רובים. אתה היית נוכח כשמוצאים אותם מהגריז, עם הצלבי קרס על הבריח וכל יתר הדברים. והשלטון עדיין הוא שלטון מנדטורי. לא יכול, יכול להיות שהמודיעין הבריטי היה סומה, הוא פתאום התעבר ולא ראה את זה? אני לא חושב שהיה סומה. אני גם לא חושב שהוא חשב צריכים להקים את מדינת ישראל. תראה, כתוצאה ממבצע נחשון, השלב הבא היה הקמת חטיבת הראל. מי שהקים אותו היה יצחק רבין כמפקדה הראשון. ואז באזור ירושלים ישנם שלושה גדודים, הגדוד הרביעי, החמישי והשישי. וזאת היא חטיבה. כן. מבנה החטיבתי הזה כבר אפשר דברים אחרים לעשות. אבל כאשר בתקופתו של יצחק רבין כבשנו את שייח' ג'ראח, הצבא הבריטי עם שריון בא להוציא אותנו משם. יצחק רבין הגיע לאיזשהו הסדר עם הבריטים. הם רצו להבטיח את תוואי היציאה שלהם, אבל זה היה המצב. כן, רבין עצמו העיד על כך ברעיון בטלוויזיה, כן. ולהזכיר לך את שיירת חולדה, את שיירת בית החולים הדסה בירושלים. הזוועה שהייתה שם בשביל... הבריטים כן. עמדו וצפו כאשר האוטובוס הזה עם מלא אנשים עומד ונשרף לעיניהם. רופאים, אחיות, אנשים שעוזרים לכולם, נו. כן, זה היה... בכל אופן, גם מבצע נחשון, שהיה שינוי גישה, אפשר לנו מעבר של אני אפסח הכל כ-800 אוטובוסים, אוטובוסים, מסעיות עם מזון לירושלים. להזכיר עוד איזה דבר, המשאבות לירושלים, המשאבה שהייתה באזור לטרון, אחר כך היו שתי משאבות באזור שער הגיא, הפסיקו להזרים מים לירושלים. כן, דוד בן גוריון כותב על זה ביומן שלו. Yeah. על כך שכל אדם שם יישאר עם כמות קטנה מאוד של מים. יצחק, אם מותר להביא משהו מהיומן... בבקשה, דוקטור. אני רוצה לחזור אחד לעניין של שינוי העמדה האמריקאית. בן גוריון כותב ביומן ב-20 לחודש, זאת אומרת בשבת, למחרת ההודעה, הוא כותב ככה, שמעתי ברדיו על הפיכת עמדתה בפתרון שאלת ישראל של ארצות הברית, ברור שקיבלו את ההנחה של בבין שיש להשאיר צבא בארץ. זאת אומרת, הייתה תפיסה שהבריטים לא רוצים לעזוב, והאנגלים שכנעו את האמריקאים לשנות המדיניות כדי שהם יישארו פה. וזה בדיוק מה שאומר הקצין הבריטי לעמוס חורב. אני רוצה לקרוא לך שני משפטים. בן גוריון פרסם הודעה, והוא אמר ככה, לא הייתי שותף ב-29 בנובמבר לתרועה הגדולה של היישוב, ולא יהיה שותף היום לדיכאון. אם הודעת אמריקה ישרתה דיכאון ביישוב, לא נסכים לשום נאמנות, לא זמנית ולא תמידית, נקים את מדינתנו. לא נסכים לטרסטישיפ, למשטר נאמנות. הוא אמר אפילו את המילה טרסטישיפ. הוא כותב, נכון, נכון. כן. בכל אופן, בן גוריון היה נחוש לגמרי שזה מכה, אבל צריך להתגבר עליה, ואת זה יעשו השליחים שלנו בארצות הברית, אבל מה שיקבע בסוף זה מה שיעשה פה. מה שיעשה פה. ואז, כידוע, כבר אני חוזר אחורנית ל-31 במרץ, לאותה ישיבת מטכ"ל, שהמטכ"ל מציע, יגאל ידין מציע להעמיד, לגייס מיד 400 גדוד לקרב על ירושלים, ובן גוריון אומר להם לא גדוד, אלא בלשון ימינו חטיבה. וזה מבצע נחשון. כן, אני רוצה לחזור אליך, עמוס חורב, ומיד אחר כך אני רוצה גם... רציתי רק להזכיר. כן, בבקשה. שמפקד מבצע נחשון היה שמעון אבידן, מעורבות של גבעתי, כלומר לא היינו לבד, זה לא היה מבצע פלמחי. כן. בלבד. כן. השאלה שאני רוצה לשאול אותך היא קצת לא, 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 לא נעימה. אני מניח שאתה יודע על זה. הלא אתה איש האוניברסיטה העברית, אבא שלך, זיכרונו לברכה, החזיק שמה
מכון טכני, ושם בנו גם את הדוד קוטו, כל מיני דברים מן הסוג הזה. נשיא, לא נשיא, אז קראו לו קנצלר, האוניברסיטה העברית היה יהודה מגנס. ויהודה מגנס היה בדעתו של ג'ורג' מרשל שאסור להקים מדינה יהודית, הוא אפילו ניסה לשכנע בשלב מסוים את ג'ורג' מרשל לוותר, הוא היה לגמרי בעד הטרסטישיפ. האם הדברים האלה היו ידועים לך אז? לא, בטח שלא. את הדברים האלה לא יודעים. גם לא התעניינו בנושא הזה. לא כל המחשבה שלנו הייתה מאז שהוא קם בפלמ"ח. הייתה להקים צבא. להקים צבא. אנחנו לא ידענו איך זה התפתח, אבל שים לב, כל העסק התחיל ב-1941. הפלמ"ח הגיע ללחימה רק ב-47. ובכל זאת הקימו את הדבר כאשר חלק לא קטן מחבריי התגייסו לצבא הבריטי. אבל צריך לזכור שהמלחמה הזאת הייתה מלחמה קשה. חטיבת הראל בתחילתה 1,300 איש, נפלו 431 חללים. היו פלוגות שהצטמקו אני לא יודע מה, ל-20-30 חייל. בסך הכל הפלמ"ח במלחמה איבד למעלה מ-1,000 חיילים. בסך הכל. עכשיו אנחנו האמנו. אנחנו האמנו שנעשה את זה, ועשינו את זה. אבל הקרב על ירושלים, 100,000 תושבים בירושלים. יהודים. יהודים, במצור חלקי ומלא, בלי מים. הזכירו את החבלה, את הפיצוץ בסוכנות היהודית, ולא הזכירו את הפיצוץ ברחוב בן יהודה. כן, זה היה בפברואר פשוט. פרוע יותר מהסוכנות היהודית. נכון, בוודאי. ומי עשה את זה? בריטים עשו את זה. עריקים בריטים, כן. עריקים בריטים. נכון שגם לנו היו עריקים בריטים. הקרומבלים, על צוותם הבריטים הצטרפו אלינו, אבל בלי מספיק פגזים. אז הייתה תקופה כזאת. כן. בפתח דבריך אמרת שמבחינת יחסי כוחות בתום מלחמת העצמאות היינו ביחסי כוחות הטובים ביותר אי פעם. אתה מקבל את זה? עמוס חורב, אתה מקבל את הדבר הזה? כן, לא, מלחמה נמשכה. תשמע, מלחמת העצמאות תחילתה ב-29 בנובמבר וסיומה בחודש מרץ 1949. נכון. והכל השתנה, הכל השתנה כאשר הבריטים עזבו. הכל השתנה. הלוא אם אתה מביט על מלחמת העצמאות, אתה יכול לחלק אותה לשתי תקופות בסיסיות, מנדט בריטי עד ה-15 לאפריל, 14 לאפריל, מאי. השאר לבד, כן. השאר לבד, ותקופה מסוימת של הנשק הצ'כי, ששינה לטובה את המצב, נכון, רק רובים ומקלעים, שום דבר אחר, ואחר כך השינוי העצום. עד שלחמנו בצבא המצרי ולחמנו בכל הצבאות ויכולנו להם. כן. יכולנו אולי יותר ממה שעשינו, חבל. טוב, אני רוצה לעבור אליך לסיום, יואב רגב. אני רוצה את לשמוע ממך, אם אפשר, כמה משפטים על מדיניות התגובה והיוזמה. אנחנו פחות דיברנו על זה, ואחר כך כמה מילים לסיום. בבקשה, יואב רגב. למעשה, מ-18 בדצמבר 47, אפשר לראות כבר את ראשית הביצוע של הפעולות היזומות, או פעולות גמול, סיען, לעניות דעתי, בליל ה-15 בפברואר, בפשיטה של 68 אנשי הגדוד השלישי על הכפר סאסה, במסגרת מבצע למדהי במלאת 30 לנפילתה של מחלקת ההר. וההמשך, כמו שנתנו עוד כאן דוגמאות, מספר לענייני חודש מרס. למעשה יש הרבה מאוד פעולות קטנות בשוליים שבדרך כלל לא כל כך מזכירים אותן, למרות שהן חשובות בקנה מידה
נאמר גלובלי או ארצי. אבל אני רוצה להגיב במילה לעניינה של תוכנית ד' או ליישומה החל מהאחד באפריל, כי לא מדובר רק על מבצע נחשון. אחד באפריל 48. 48 כמובן. 45 ימים שבין האחד באפריל לבין תום המנדט הבריטי ב-15 במאי, הם 45 ימים שבהם נערכו מבצעים בקנה מידה ארצי, בהתאם לעקרונות או לנקודות העיקריות בתוכנית ד' שנכתבה כבר ב-10 בפברואר. יצא, כמו שכבר נאמר כאן קודם, ליישום מלא באחד באפריל 48, אבל לא רק בנחשון. עמוס הזכיר, אולי לא בדיוק בשמות, אבל נחשון, הראל מקבי הם שלושה מבצעי ענק במושגים של הימים ההם, נאמר לפריצת המצור על העיר ירושלים, אבל צריך לזכור שגם בשוליים ושלא בשוליים נערכו מבצעים רחבי היקף, הן בגליל המערבי, לדוגמה מבצע בן עמי, הן כיבוש הערים המעורבות, זה נכון בחיפה, זה נכון בטבריה, זה נכון בצפת, הן במצור על הערים הערביות, בתפיסת בסיסים, תפיסת משטרות, כלומר, החרב נתהפכה ב-1 באפריל, בהמשך למה שבעצם הזכירו כבר קודם קודמיים. מה שעמוס בעצם ביצע בשיירת חולדה, בהכנסה של הכוח של עוזי נרקיש לתפיסת הרכסים כדי שהשיירה תעבור בשער הגיא ונאמר מזרחה, בצורה ככל שאפשר חלקה, היא בעצם מה שיעשה בהמשך. כלומר, במילים פשוטות לטובת המאזינים, קודם כיבוש שטח, אחר כך העברת שיירה ולא להפך או כל שיטה אחרת. וגם חשוב לדעתי לומר שעל ראשו של היישוב העברי עמדו 33 יישובים עבריים שנמצאו במרחב הערבי שנועד למדינה הערבית על פי החלטת החלוקה. איתם היה חשוב לשמור על קשר רציף, זה גוש עציון וערב הגליל וכן הלאה. ההשתלטות על שטח המדינה העברית על פי החלטת החלוקה, א', ב', הגנה על שטחים שנמצאו מחוץ לשטחה של המדינה היהודית על פי החלטת החלוקה במבצע ארצי. ואני רוצה לומר כאן בהמשך לדברים שעמוס אמר, מאפריל הורחב גם הגיוס החובה, והפלמ"ח, לא רוצה לומר, לא יעמוד עוד לבד, אבל לא יהיה הכוח הבלבדי כמעט או העיקרי שיישא במאמץ העיקרי של המלחמה. כל הדברים האלה מתחברים בסופו של דבר למהפך שחל, ואם וורן אוסטין דיבר על נאמנות ב-19 במרס, כמו שמוטקה הזכיר כאן קודם, במועצת הביטחון, כן. במועצת הביטחון, לדיון ב-19 באפריל, ככל שאני זוכר במועצת האומות זה כבר לא יגיע, כי בתווך כיבוש הקרסטל ונפשת לא, והראל כן. וכן הלאה. נכון. טוב, אנחנו בדברים האלה נסתפק, יואב רגב, תודה רבה לך על הבקיאות הרבה מאוד שלך. אני רוצה לחזור אליך, מרדכי נאור, אנחנו קרבים לסיום, ואני מאוד הייתי מבקש ממך שניים שלושה משפטים, אתה כבר מכיר את זה, שלב השאלה הזהה, מה היית מבקש מאזיני המשדר הזה, והם רבים מאוד, מה היית מבקש שילמדו מהשידור הצנוע הזה? תראה, אפשר להגיד על מרץ, מרס השחור, שזה, בשאלה, שאז יצא מתוק. זה היה נורא מה שקרה אז, אבל זה גרם לטלטלה עצומה, ויוזמת נחשון יצאה מתוך האופל הזה של סוף חודש מרס. מה שאפשר ללמוד מזה, שאסור לאבד את התקווה. כי אפשר היה בקלות להתייאש מהחודש הזה, ועובדה שגם החיילים, שמענו את זה מעמוס, וגם ההנהגה קפצו, איך אומרים, הם פשוט הכניסו את עצמם למצב שהם אמרו, אנחנו לא נוותר, לא לאמריקה וכמובן לא למצב הקשה, אנחנו נמשיך, ובן גרון ביטא את זה, אנחנו נקים את המדינה בדיוק כמו שהתכוונו. לכן, טוב. גם במצבים קשים צריכים לעמוד על דעתך, על מקומך, ולפעול. דוקטור מרדכי נאור, נשחרר גם אותך ותודה רבה לך. מילה אחרונה שלך, האלוף עמוס חורב, מה היית מבקש שהדור הצעיר יותר ילמד מהשידור הזה, במשפט או שניים? קשה להגיד מילה אחרונה, אני לא יודע. אני יודע דבר אחד, שאסור לאבד תקווה. הנושא של אופטימיות הוא לא סתם חלום, הוא דבר שתלוי בך. בדרך שבה אתה רוצה לבצע את העניין. מה שאני כן חושב הוא שכאשר קמה הזדמנות והשמיים נפתחים, תזכור שהם גם ייסגרו אחר כך. ברי
ברגע שהכל נפתח, תנצל את זה עד הסוף. כן. טוב, אלוף עמוס חורב, תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה.